עכשיו למה שלא רק משתמר, אלא אפילו גדל. אוכלוסיית הצבאים בצפון מסתבר רושמת גידול יפה במספר בעלי הקרניים. רון ברק שלנו הצטרף למבצע ספירת צבאים ברמות יששכר. בעוד זנים רבים של חיות בר נכחדו עם השנים, וחיות רבות שניתן היה לראות בטבע בעבר כבר אינם, מפתיע לגלות שאוכלוסיית הצבאים בישראל דווקא גדלה. ברשות הטבע והגנים יצאו עם שחר לספור את האוכלוסייה של הצבי הארץ ישראלי ברמות יששכר. המטרה היא באמת לעקוב אחרי האוכלוסייה הזאת ולראות מה התנודות שלה, שהיא גם הצבי כבעל חיים מוגן וחשוב ושמור, וגם כחלק ממערכת אקולוגית, שזה נותן לנו איזושהי תמונה בעצם על השינויים שחלים בסביבה מבחינת טורפים, מבחינת מחלות שזיהינו כמו פה וטלפיים באמצעות הספירה הזאת. היו שם חמישה. ברמות יששכר וברמת הגולן נמצאת מרבית אוכלוסיית הצבאים. הצבי הוא בעל חיים פחדן וקשה להתקרב אליו, לכן יש קושי בספירה. הספירה נעשית מרחוק באמצעות משקפות ונערכת עכשיו כי הצמחייה בעונה הזאת נמוכה. מה שרואים פה זה בעצם את המפה של כל הספירה, כל המסלולים, ולכל צוות יש גם את המפה שלו עם הגדלה. ומה שחשוב זה שכל צוות יראה גם את הצוות שלידו, שהוא איתו עושה את התיאומים כדי להיות בטוחים שאנחנו לא סופרים את אותו דבר. יום הספירה הזה מגיע לסיומו כשהצוותים היפים אך מרוצים. נספרו באזור 940 צבאים, גידול של 10% מהשנה שעברה. לפני שנתיים ספרנו בערך 700, בשנה שעברה הייתה עלייה רצינית, זה היה כמעט 850. אנחנו צפי, אני לא יודע, אני יכול להגיד תקוות שתמשיך עלייה, כי אנחנו מצפים פה לאוכלוסייה שצריכה להגיע לבערך 1,300 צבאים. זה להערכתנו כושר הנסיעה של השטח.